ערב טוב, שלום רב, אנחנו נדבר קצת על פרשת תרומה. כתוב בפרשה ויהי משה 40 בהר 40 יום ו40 לילה. סמך את פרשת תרומה לפרשת משפטים. מדוע? שימו פרשת משפטים הוא 40 יום לאחר שבני ישראל קיבלו עליהם בפרשת המשפטים את התורה. אמרו נעשה ונשמע, משה הורד את 10 הדיברות. מיד הפרשה הבאה תרומה. היא רומזת על כך ויקחו לי תרומה. הרי לנו אותיות תורה מ' רמז למשה אשר הוריד את התורה אחרי 40 ימים שהיה בהר סיני. זו הסמיכות, ויקחו לי תרומה. שעם ישראל ייקחו את התורה שניתנה ב40 יום. ויקחו מלשון לקח, טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזבו. ועוד, ויקחו לי תרומה, שיקחו את התורה שניתנה לי לילות, 40 לילה, מ' 40 יום, והתרומה שהיא התורה לקחת לי לכבודו, לשם שמיים, לא לעשות ממנה מסחר, אלא ללמוד, לשמע ממנה. נסמכה התורה לתרומה גם לרמוז לנו, לתת תורה לקדוש ברוך הוא, התרומה להחזיק ללומדי התורה. וזה המסר לעסוק גם בתורה וגם במלאכה. אנחנו רואים את כל השבטים כביכול שקוראים השבוע, שהולכים נגד לומדי התורה. וגם המלאכה, תרומה לבניית המשכן, לא מספיק רק לתת תרומה, אלא להחזיק ולתמוך בלומדי התורה. אלא גם הנותנים והתומכים צריכים לעסוק בתורה, וכמה יפה הוא פירוש רש"י על הפסוק שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. פסוק זבולון לחוף ימים ישכון. פירש רש"י שזבולון יוצא למסחר, להשתכר, ונותן גם ליששכר, שבני יששכר הם יושבים ועוסקים בתורה. הם יושבים ועוסקים בתורה. ורש"י לא אמר מי יושב, אלא רק יששכר לבד. אלא כנראה שכוונת רש"י לשניהם, שיששכר וגם זבולון מלמדים אותנו שלא מספיק לתת כסף, ממון, למלות את הצרכים של הצד השני, של הלומד, אלא חובת לימוד התורה גם על הצד שנותן. עוד רמוז בפרשה, אבני השוער. מה זה אבני השוער? ואומר השם למשה, ותן לך את לוחות האבן והתורה. בפרשה מדבר המתחיל, אבני שוהם. 2 עוד צריכו לומר 2 אבני שוהם. היה צריך בדיוק כמו 2 הלוחות. אבן שהוריד משה. זה תרומת, זה אבני שוהם, אבני משה. הקדוש ברוך הוא נתן לוחות אבן. נתן תורה ומצוות. רוצה תוצאות מיד. רוצה אבני שוהם, שהם אבני משה. ללמוד תורה, לקיים את כל זה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, הרי לא חסר לו אבנים, מרגליות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהפוך את לוחות האבן לאבני שוהם. זה דבר יקר, ולא חלילה שיהיו הלוחות אבן כאבן שאין לה הופכין, אלא כאבן שיש לה הופכין. הופכין אותה, את התורה למרגלית. ויקחו לי תרומה, וזאת התרומה, ויקחו לי תרומה פירש רש"י לי לשמי. והנה לי תרומה, סופי תובות, וזה התרומה, ראשי תיבות ו"ק. הרי לנו בדיוק לי לשמי. לי לשמי, ביחד סופי התובות, שם הוויה. תיקחו את תרומתי. את תרומתי, איך תקראו? היה כתוב צריך לכתוב, להיות תרומתכם. כי תרומתי, זה היינו, התרומה שלי. אלא הרמז הוא שהקדוש ברוך הוא אמר, תיקחו את תורתי, לקחת את התורה שלו, שניתנה ב40 ימים ולילות. ועוד התרומה, זה בדיוק כמו שנאמר בפרקי אבות, תן לו משלו, שאתה בשלך שלו. תביאו חלק ממה שנתתי לכם. מכאן אולי רומז שהאדם יכול לתת צדקה ולתרום עד 50 ממה שיש לו. והנה תרום השם. כלומר, תתרום 50, כלומר עוד 5. ופניהם מלכים. סופי התיבות של פניהם איש אל אחיו הם שלום, רמז לבני ישראל. לנו שאם כל אחד יהיה פונה זה לזה, אוהבים זה לזה, ולא יפנו את הגב זה לזה, ובפרט לבעלי היכולת שיהיו גומלי חסדים, הם העשירים בממון, והם העשירים בתורה, תלמידי חכמים, ואין אחרים בעלי כישרון. אם כל אחד היה עוזר לשני,
לעניים, לנזקקים, שיעזרו להם במצוקתם, להחזיק בידם הם במלאכה, הם במשא מתן, אז יש שלום בעולם. ויקחו לי תרומה. אפשר לכתוב כמובן במילה לי, כי הרי כל התרומות שבשביל המשכן ולא בשביל הקדוש ברוך הוא, ולכן באה המילה לי לרמוז לנו את האות למד, שהיא האות הגדולה והגבוהה ביותר מכל האותיות, והאות י' היא הקטנה בכל האותיות, וכאשר מצטרפים אותם ביחד מקבלים לי. בא לרמוז שכאשר האדם נותן נדבה מכל הלב, מרחם וגומל חסדים, יאמין שיש גלגל חוזר בעולם, שיום בריא הוא ומחר יכול להיות שהוא חולה, שהיום הוא עשיר ויכול להיות שמחר הוא עני, כמו האותיות לי. הצמידו את האות הגבוהה ביותר לקטנה ביותר, וזה יעורר אותנו לתת תרומה, צדקה, נדבה, לכל הנצרכים. כשיש אותיות אלה, נבין שגם האדם הגדול, המחובר והיקר, מחר יכול להיות עני וקטן, כמו האות י'. רש"י רומז לנו את כל איש אשר ינדבנו ליבו. רש"י אומר לי לשמי, ואני שואל, מדוע דווקא במצווה הזאת נאמר לי? ועוד רש"י מוסיף לשמי, אלא נראה לי שכל הבקשה הזאת, לקחת תרומה מישראל, באה לחנך אותנו, לדורות הבאים, כיצד לתת צדקה ולגמול חסד. וכאשר מדובר כאילו באה תרומה להשם, אז כולנו ייתנו ביד רחבה, בעין יפה, ולא להסתפק במועד, וזה גם גורם שלא לעשות אפליה במשוא פנים בין אחד לאחד, בין הנצרכים לבין הנזקקים לבין העניים, כיוון שנותן כאילו להשם, ואז נרגיש חובה לתת. לכן התורה נקטה במילה ידבנו ליבו, ולא במילה אחרת, כגון כאשר ייתן אשר יתרום, אשר יביא. ונראה לי שהמילה ידבנו יכול להתפרש לשתי כיוונים. ידבנו, יש כאלה שבאמת נותנים בתום נדבה מהלב, בשמחה, באורך אביעד, בעין יפה, ויש ידבנו ליבו, משון דואב וכואב לב, מצטער על זה שנותן. ממש חולי, שנותן, כאילו יש לו איזו מחלה. על כן נראה שכל התרומה הזאת נאמר לי לשמי, לחנך אותנו לא לאהוב רק את עצמנו, אלא שנרגיש מה באמת הזולת מרגיש. כתוב עוד, ואורות אלים ממודמים ואורות תחשים, מין חיה, פירש רש"י, ולא הייתה אלה לשעה שיש לה הרבה גוונים עליה. מה הקשר בין פירוש רש"י לתרגום הזה? נבין, כאשר התרגום קורא לבהמות, לחיות, לעופות, בשם אחר, מה שכתוב בתורה, אבל בעל חי זה קראו תחש, רק לשעה. למה? כלומר, לצורך אותו זמן בשביל המשכן, יש לו שם אחר, ולא לקיום העולם. הרי לא ייתכן שיהיה לו שם אחר בארמית. ואיך יצא שבתורה נקרא מלשון תחש? אלא מסתבר שהשם הזה, יש לו מגוון אחר, אינו שם של בעל חי. כי אם מציין משהו ממראה החיצוני שלו, שהוא ססגוני, בגובניו, בצבעים שלו. וכעת פירוש הקשר בין פירוש רש"י, שרש"י אומר תחילה, ולא הייתה אלא לשעה. באותו שעה, שהוא תרמו אותו למשכן, פתאום היה לו הרבה צבעים. והיה לו שם אחר, בעצם אחר, שם של עצם אחר, ושם של תואר אחר. ונתת על השולחן לחם הפנים לפניי תמיד. אם נעיין בפרשת משפטים על הפסוק אלה המשפטים שתשים לפניהם, רש"י מפרש שהיא כשולחן ערוך, הוא מוכן לאכול לפני כל האדם, את כל המשפטים. שם הוא רומז על ההלכות, הדינים והמשפטים הנובעים מלימוד התורה, וכאן הפסוק רומז על לימוד לפניי תמיד, לפני השם תמיד. והרמז, ונתת על השולחן לחם פנים, לחם כינוי התורה. פנים, דרושים, חידושים, פרדס, וכ"ו לחם, ראשי תיבות חוכמה למ"ם. כלומר, חוכמות 70. יש 70 חוכמות ויש 70 פנים לתורה, וזאת על השולחן לפניי תמיד. ונתת על השולחן לחם הפנים לפניי תמיד. פסוק זה בא לרמוז, כמאמר חז"ל בפרקי אבות, יהי ביתך בטוח לרווחה ויהיה עניי ביתך, לתת לעניים
ונתת על השולחן לחם הפנים. פנים בגימטריה, עניים, שתכניס עניים לביתך, ותיתן להם מלחמך. זהו לחם הפנים. לחם עניים. זה יהיה תמיד, לא במקרה ולא בצורה חד פעמית. 3 גביעים, כפתור ופרח בקנה האחד. וכן ל6 הקנים היוצאים מעל המנורה. אמרו חז"ל שהמנורה עומדת על חוכמת התורה, ואין המנורה אלא התורה. ואיפה שמו אותה? בדרום. ונראה לרמוז ששלושת הגביעים המרומזים על 3 הכתרים, כי הם כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות. אומרים גם בגמרא, רשום מי שרוצה להקים ידרים. על זה, למשל המנורה, ששמו אותה בדרום, והיא כנגד התורה. וכתר שם טוב עולה על כולם. אם כן, הרי יש כאן 4 כתרים. מדוע התנא מונה ואומר רק 3 כתרים, אלא כתר שם טוב עולה על כולם? כלומר, שאין לו שיעור לאורכו. אורכו גדול מאוד, בלעדיו שום כתר אינו מבחינת שלמות. אם אין לו מתלווה, אם לא מתלווה אליו אלא שם טוב, שיהיה שם טוב לנושא הכתר, ובלעדיו כל 3 הכתרים האלה מתבטלים וערכם יורד לאין שיעור, בלי הדוגמה האישית. והכתרים האלה נראה לי שהם כנגד 3 דברים שהעולם עומד: על התורה, על כתר תורה, על העבודה, כתר כהונה, על גמילות חסדים, כתר מלכות. באמת, בלי 3 דברים האלו העולם עומד. בלי 3 דברים שעליהם העולם עומד אינו יכול להתקיים, כביכול. לכן, בלעדיהם העולם באמת עומד. לא חי, לא קיים, סתם עומד. ואם יעמוד, מלכותיה, מחתתיה, זהב טהור. כתוב בפסוק, בפרשה. במאמר חז"ל שהאיסורים מעוררים את האדם לתשובה. עומד הפסוק להזכך את הנפש ולתאר אותה. זהו מלקחיה. הלקחים היוצאים מן האיסורים. הלימוד העצמי שיוצא מהם. מה הם? המחתותיה. מלשון מחתה. מחתי גחלים, הכאב, הצרות. אלו הם האיסורים. וכל זה בשביל זהב טהור. מדוע? לזכך את הנשמה ואת הגוף כמו זהב טהור. כתוב בפרשה עוד, בפסוק הזה, ויהיו טעמים מלמטה ויחדיו, יהיו טעמים על ראשו. והנה שאין לך דבר יותר הכרחי ורצוי לקיום הדדי יותר מן השלום. ואין ספק שהעם, או כל 2 הצדדים, שרוצים בשלום, באחווה, באחדות ורעות, מה שאנחנו צריכים עכשיו באמת לעשות, אבל לצערנו רבים ממנהיגי העם מטיפים אומנם לאחדות להלכה, אבל לא רוצים בה למעשה. זו כוונת התורה, ויהיו תומים מלמטה, בפשוטי העם, וגם מלמעלה, שכך כל שכבות העם יהיו בתיאום מלא, אבל העיקר הוא, ויחדיו יהיו תמים על ראשו, שבין הראשים, המנהיגים, הרבנים, הפוליטיקאים, יהיו תיאום מלא, כי הפשוט כל אחד מושך לכיוונו, לצידו ולדעתו של זה כנגד זה. והברך התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה. אם נעיין בתרגום יהונתן בן עוזיאל, שכתב שם שהבריח היה מאש של אברהם, והמלאכים קיצצוהו והשליחו לים, והיה צף על פני המים. מעניין מה היה הקשר לאברהם אבינו דווקא, אלא היות ואנחנו באנו בפרשת תרומה לצורך עשיית המשכן, וצריך ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר יטבלו ליבו, תיקחו את תרומתי. כדי לחזק את המשכן צריך בריח תיכון בתוך הקרשים, ודווקא מעץ אש של אברהם אבינו, בגלל שהוא מידת החסד שעשה לאברהם אבינו בעולם. וזה מה שנאמר בפרקי האבות, על 3 דברים העולם עומד: על התורה, על העבודה, קורבנות, על גמילות חסדים חסד. וזהו כנראה הבריח התיכון, החסד, שהיה מאש של אברהם. על זה כנראה אומרת התורה בפרשת לך לך, על הפסוק ואעשך לגוי גדול. אומר רש"י, שאומרים אלוקי אברהם, וברכך שאומרים אלוקי יצחק, והאגדה שמך שאומרים אלוהי יעקב, יכול חותמים בכולם, תלמוד לומר ויהיה ברכה. בכך חותמים שלא בהם. 3 האבות הם עמודי העולם. והעמוד החסד וגמילות חסדים זהו אברהם, וזהו כוונת חז"ל. בכך חותמים. החסד גדול יותר מכולם. הוא העיקר. מדוע?
פשוט, הכל הולך אחרי החיתום. והעמוד, 3 דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה, על גמילות חסדים. הכל הולך אחרי החיתום. מה החיתום? גמילות חסדים. והוא החיתום. הוא הכולל את כולם. בהפטרה, בפרשת תרומה, אנחנו אומרים, והשם נתן חוכמה לשלמה. אנחנו לא יודעים שנתן לו חוכמה לשלמה, הרי כתב בספר משלי, שיר השירים. ובראשון נאמר, ושכנתי בתוך בני ישראל. ההפטרה מסיימת, שכנתי בתוך בני ישראל, ולא אעזוב את עמי ישראל. הפסוק האחרון בהפטרה עומד לבית ראשון. כמה שנים יעמוד? ושכנתי, ושכן, 410 שנה. ואחר כך בחרב, ויבנה הבית השני, והוא יעמוד 420 שנה. ויחרב. והרמז ושכנתי, בשני, 420, והשני. ועל השלישי, שבירה בבנו אמן, על ידי הקדוש ברוך הוא, ולא על ידי אדם, נאמר בהפטרה, הבית הזה, אשר אתה בונה, אם תלך בחוקותיי, אם בן אדם ילך בחוקותיו של הקדוש ברוך הוא, ואת משפטיו תעשה, ושכנתי בתוך, ולא יעזוב את עמי ישראל. זהו השלישי, שהשם לא עוזב את ישראל עמו. עד כאן יהיה שיעורנו להיום. אני מאחל לכם המשך שבוע טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות, שיעור להצלחת כל עם ישראל, רפואת כל עם ישראל, כמו שהם, ולהבדיל בין החיים למתים, לעילוי נשמת כל נפטרי עמך בישראל. שיהיה לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, ויהיה אחדות בעם ישראל. אמן כן יהי רצון.